שלום אהובים יפים, מה שלומכם? אני שולחת לכם מלא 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 אנרגיות של אור ואהבה ממני אליכם, שהשם יברך אתכם וייתן לכם כוחות ואור ושמחה ובריאות ושפע של אהבה, ושתצליחו להתמודד עם כל מה שאתם מתמודדים איתו בצורה הכי טובה ויעילה שיכולה להיות. אני כאן במסר קולקטיבי, מסר קולקטיבי הוא גם לגברים וגם לנשים. אין כאן זמנים, קחו רק את מה שמתאים לכם ורק את מה שמדויק לכם, ותשתמשו בשיקול הדעת שלכם. ופשוט תודה רבה עליכם. תודה על כל התגובות, על כל החיבוק החם שאני מרגישה כאן. לא מובן מאליו בכלל, ואני מעריכה את זה מאוד מאוד מאוד. אז תודה רבה על זה. בואו נראה מה בורא עולם רוצה להאיר דרכי עכשיו. לא עכשיו, לא להפריע. למה? כי ככה עוד היה, לא עכשיו, חיים שלי לא עכשיו. לא, זה לא לייב. זה מסר קולקטיבי. אני עולה בלייב בערוץ אחר, אני לא יודעת אם להגיד את זה כאן, בפעם שעברה אמרתי וחסמו לי את הסרטון ביוטיוב, עוד מעט בשעה 7, למי שרוצה להצטרף אליי שם, בשמחה ואהבה. אז עוד היה חושבת שאני בלייב. מלכת החרבות, נשמה, סיימת עם הבולשיט, come on. סיימת. מלכת החרבות שיש לה משהו להגיד, היא אומרת אותו, והיא לא מתנצלת על כך. היא אומרת את הדברים, ידיה מושטות לשלום. את באה בטוב, את באה באהבה, את באה בשמחה. העניין הוא שהכנות שלך, היא לפעמים לאנשים קשה לשמוע את האמת הזאת. לאנשים קשה לשמוע את האמת, וכשאנשים שומעים את האמת ממך, זה עושה להם משהו. יכול להיות שאנשים יקבלו את זה בחיבוק ויגידו לך על זה תודה, ויכול להיות שיהיו אנשים שזה יוצאים מהם דברים לא טובים. את צריכה לקחת את זה בחשבון, אבל אני מרגישה שמלכת החרבות לא ממש מעניין אותה מה חושבים עליה. אני מרגישה שאת סיימת עם הבולשיט ואת הולכת קדימה, ומי שלא טוב לו יום טוב לו. זאת האנרגיה שאני מרגישה כאן כרגע. מי שלא טוב לו יום טוב לו. להתראות. איזה אנרגיה, אם ככה פותחים. את עושה מה שטוב לך, את עושה מה שבא.